אני החייל גלעד בן נועם שליט, הכלוי אצל כתב אל שהיד עז א-דין אל-קסאם. אמא ואבא, אחותי ואחי, חבריי בצה"ל, אני מוסר לכם מתוך הכלא דרישת שלום ואת געגועי לכולכם. עברה עליי שנה שלמה בתוך הכלא, ועדיין מצבי הבריאותי מדרדר, ואני חייב לאשפוז ממושך בבית חולים. אני מצטער לחוסר ההתעניינות של הממשלה הישראלית וצה"ל בעניין שלי, והיא הענותם לדרישות כתב אל-קסאם. זה ברור שהם חייבים להיענות לדרישות אלו, בכדי שאני אשתחרר כבר מהכלא. ובמיוחד שאני הייתי במבצע צבאי מתוך הוראה צבאית, ולא הייתי סוחר סמים. וכמו שיש לי הורים, אמא ואבא, גם לאלפי העצירים הפלסטינאים יש אמהות ואבות שחייבים להחזיר להם את בניהם. יש לי תקווה גדולה בממשלתי שתתעניין בי יותר ותהנה לדרישות אל-מג'אהדין. הרב"ט גלעד שליט.